יחזור דרך שיעור כבר דיר. למה אתה יושב שם? אתה לא מפחד מן הרוח? יש שם מאוורר. בכבוד אפשר להתחיל, הרב. הרב, בכבוד. אפשר להתחיל. תדבר לרמקול שיוקלט טוב. מה? תדבר לרמקול שיוקלט טוב. כן. תנור הבנן. מצוות נר חנוכה, נר אחד, איש וביתו. החובה של מצוות נר חנוכה, אנחנו יודעים שקבעו שמונת ימי חנוכה כל יום להדליק. אז אומר כאן המצווה היא נר אחד. ביום ראשון נר אחד, ביום שני נר אחד וזהו. לכל המשפחה. וגם מספיק נר אחד. מצוות חנוכה נר איש וביתו. נר אחד איש וביתו כל השמונה ימים. גם יום שני, גם יום שמיני. והמדרין... טוב, זו שאלה, תראה בשולחן ערוך הזה. אם הוא תלוי באיזה גדר, אם הוא סמוך על שולחן, לא. אז כמו ש... לא יודע. נר אחד איש וביתו. במהדרין... נר לכל אחד ואחד. במדרין מן המדרין, בית שמאי אומרים, יום ראשון מדליק שמונה נרות, ומכאן ואילך פוחת והולך. בית שמאי אומרים, מצוות נר חנוכה ביום ראשון שמונה. הגמרא אומרת, אחד, הגמרא, תזיז את זה, כן. נר אחד, איש וביתו. אבל ביום שני המהדרין מוסיפים והולכים, פוחתים והולכים, ביום הראשון. שמונה ימים, שמונה נרות, ביום השני שבע נרות, ביום השלישי שש, ועד היום השמיני אחד. הפוך, זה חנוכה הפוכה, החנוכה של בית שמאי היא חנוכה הפוכה משל בית הלל. בית הלל אומרים ביום הראשון נר אחד, ומוסיף עד יום השמיני שמונה. לפי בית שמאי זה הפוך. מתחיל משמונה ומסיים באחד. טוב, מהי פליגה? הגמרא אומרת, פליגה, בית שמאי סוברים כנגד הנכנסין, כנגד יום עם הנכנסין, אני עושה נר אחד ביום הראשון, נר אחד היה מספיק למצווה, אבל מהדרין עושים עוד שבעה. כנגד הימים שעומדים לבוא. זאת אומרת, כנגד הניסים שהיו בימים האחרים. אני עושה נר אחד כנגד הנס שהיה ביום הראשון. ואני מוסיף כנגד הנר, כנגד היום, הנס שהיה ביום שני, כנגד הנס שהיה ביום שני, כנגד הימים הנכנסים. זה לפי בית שמאי, אז אני עושה שמונה נרות ביום ראשון. ושבעה נרות ביום שני, ושש נרות וכן על הפוחת והולך. ובית הלל אומרים, ביום ראשון נר אחד, ביום שני מוסיף והולך. הגמרא מסבירה, הם אמרו נרד פרי החג, ואלה. והם אומרים מעלים בקודש שלא מורידים. מה? מה הקשר בין פרי החג? מה הקשר לפרי החג? אני לא יודע. עכשיו תראו. אולי זה הוכחה מהתורה, שבתורה רואים שהצורה צריך להיות קודם כל ככה ואחר כך ככה. אבל יש גם כן כלל של מעלים בקודש. על כל פונים,
אז יש פה, אני רוצה לדבר על בית הלל, שיום ראשון נר אחד, יום שני אחד כנגד היום, ואחד כנגד אתמול, ואחד כנגד הימים היוצאים. ויום שלישי, אחד כנגד היום, ושניים כנגד הימים שיצאו. וכן הלאה, ויום שלישי, אחד כנגד היום, ושניים כנגד אתמול, ושלשום. אז יש להסתפק, מה הפשט שחוזרים ביום שני, עושים אחד כנגד היום, ואחד כנגד אתמול. למה לחזור את הנס של אתמול? אתמול אני למשל ביום חב זיין, אז אני צריך להדליק נר בעד הנס שהיה ביום חב זיין כיצלם, ונר בעד הנס שהיה ביום חבוב, ונס שהיה ביום חפי. למה אני צריך לחזור על הניסים שהיו אתמול ושלשום? כבר עשיתי את זה אתמול, בזמנו. למה עכשיו אני עושה חזרות? לא, לא, למה רבנן ככה תקנו? והשמן עולה יקר, לא? זה... שמה יעשה? למה רבנן חייבו? מה לעשות? לא צריך לעשות אתמול. לעשות נר, נר כל יום. אבל להראות את, את גודל הנס. אז מה הפירוש? לחזור על אתמול? למה אני צריך לחזור היום על אתמול? אז אמרנו עוד פשט, לא לחזור על אתמול, אלא לומר שהיום יום שלישי של שנעשה נץ. זה לא לומר על אתמול ושלשום, לומר על היום שהיום הוא יום שלישי. נר אחד כנגד הנץ שקרה ביום שלישי, וגם עוד שתי נרות כדי לומר שהיום יום שלישי. זה חיבה יתרה של הקדוש ברוך הוא, שעוד פעם חזר על הנס עד שימצאו שמן. טוב, אז יש הרבה נפקא מינה, אני רק אומר נפקא מינה פשוטה מקודם. אדם ששכח מלברך על... לא, נטרד, הדליק בלי ברכה את הנר הראשון. אנחנו מדליקים מצד ימין, הנר הראשון. מה זה צד ימין? לא, זאת אומרת, הרי יש, של החנוכה, אתה הולך, כל יום מוסיף בצד ימין, וחוזר לשמאל. מברכים על הנר הנוסף? כן, הנר הנוסף הוא העיקר. והשאר אני עושה גם כן על העבר. הנר הנוסף הוא העיקר, והשאר הוא ההידור. אבל מהו ההידור? לחזור על השניצים שעברו או לא? זה הידור בשלישי, שזו פעם שלישי שנעשה נס, או פעם רביעית. זה הידור בשלישי. שמעת את החקירה? האם זה דין הידור בפני עצמו? האם זה דין הידור בפני עצמו? תחזור על אתמול ושלשום. מה זה נוגע לשלישי? כלום. אבל כשאני אומר זה לומר השלישי, אז באמת עוד נקודה. הרי כל שלושת הנרות אומרים שזה יום שלישי. גם החובה מצטרף שהוא יום שלישי. עם השניים שעברו, אז זה יום שלישי. ואם כן, זה הידור, זה הידור ב, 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 זה הידור בנס הנוסף. וזה מרדכי. אתה שומע? זה ההכירה, על זה אני הולך לדבר. אני אומר דבר פשוט, אדם הדליק את הראשון בלי ברכה. יכול לברך מיד אחרי זה, הרי הוא עדיין עוסק בהידור. כמו שהתוספות אומר בפסחים דף זיין,
שאדם שלקח לולב ואתרוג בלי ברכה, יכול לברך אחריכן בעל על העבר, וזה נקרא עובר לעשייתן. הרי כתוב, אמר שמואל, כל המצוות מברך עליהן, עובר לעשייתן. חייבים לברך על כל המצוות, ועוד קודם העשייה שלהם. ועכשיו הוא כבר נטל. אז הוא מברך בעל על העבר, אבל זה לא עובר לעשייתן. אומר התוספות, כיוון דעדיין עוסק בנענועים, זה נקרא עובר לעשייתן. מה הפשט? כי כל העניין של עובר לעשייתן, שיהיה בולט שהברכה היא על המצווה. אתה מברך ועושה. אז זה נראה יותר שהברכה היא על המצווה, כמו באוכל. מברכים ואחרי כן אוכלים. אתה עושה ברכה ואחרי כן עושה את המצווה. לא אחרי זה, אחרי זה זה כבר לא נקרא, לא ניכר שזה בשביל המצווה. עשית המצווה ואתה אומר ברכה. לא, צריך לפני כן. אבל אם אני עדיין עסוק בנענועים, זה נחשב עדיין כמו עובר לעשייתן. זה הפשט בתוספות, אמר לי את זה, שמעתי את הפשט הזה מרב גדליה נדה זכר צדיק לברכה. מה הפשט שהוספת בתוספות? מה? מה הוספת בתוספות? לא הבנתי. התוספות אומר, למה, איך הוא יצא, איך הוא מברך בעל, הרי בעינן הברכה לפני העשייה. אומר התוספות, כיוון שעדיין עוד לא עשה את הנענועים, זה עדיין נקרא עובר לעשייתן. מה רב גדליה נדל הסביר? מה? אז מה הוא הסביר בגדליה נדל? אז רב גדליה הסביר, מה פתאום זה? בכלל שהוא עוד לא עשה נענועים, זה עובר לעשייתן? הרי הוא כבר יצא נטילה. אבל זה חלק מהמצווה, מה? אז מה יש? אבל לא מברכים על ההידור. הברכה היא על הנטילה שנטלתי. אז זה לאחר עשייתן, זה לא לפני עשייתן. אומר הרב גדליה, התוספות מתרץ, כיוון שעדיין לא עשה נענועים, אז הוא עדיין עוסק במצווה. אז לכן, זה נקרא, זה כמו עובר לעשייתן, לא זה עובר לעשייתן. זה כמו עובר לעשייתן, מה העבור של עובר לעשייתן? כי כך מורגש יותר שאתה מברך על המצווה. אתה מברך הקדוש ברוך הוא שקידש אותך וציווה אותך את המצווה הזאת. אז אם אני עדיין עסוק בהידור, נקרא עדיין עושה, זה עדיין ניכר ש... אפשר לשאול שאלה? בברית מילה, אם הוא חתך את הכל, אבל נשאר לו ציצין שאינו מעקבי, יש מצווה להוריד את זה מצד זה קיילי ואנביו. פה הוא יוכל לברך? אם יוכל לברך. יכול להיות... או לא, אולי יש לחלק בין הידור של זה קיילי ואנביו, להידור של נענועים. הנידור של נענועים זה הידור בנטילה. זה עצם ממצווה זה נטילה. הנטילה היא תרקיד את הארבע מינים לקדוש ברוך. מה העניין של הנענועים? להרקיד את הארבע, פר דנסה לקטר מינים לפני הקדוש ברוך. שהם אז ירננו כל עצי היער. לא, מה שרציתי לשאול... אז זה איך ליטול. אבל הנענועים... אבל זה רק זה קיילי ואנביו, בציצין שלו. לא, כאן יכול להיות, אז זה צריך לראות. אבל אחרי שהוא נענה והוא עוד לא עושה את ההלל, הוא יכול לברך על הלולב? אז זה מסתמה, כן. מה? הרי אם... הוא נענה, אבל הוא עוד לא אמר את ההלל עם הלולב. אבל לכאורה יש מצווה גם עם ההלל. אז הוא יוכל לברך על הלולב אז? כן, לכאורה כן, זה כחלק מה... מה שאחרי הנענועים... חלק מהנענועים, זה חלק מהנענועים. זה חלק מהנענועים, זה חלק מהנענועים. כלל כולו הוא חלק מהנענועים. זה חלק מהנענועים. אבל עכשיו, אחרי שהוא גמר את כל הנענועים, הוא לא יכול לברך, נכון? לא, אבל יש גמורה שאנשי ירושלים היו לוקחים את הלולב כל היום. מה שהיה מצווה כל היום. תוספות במסכת סוכה אומרים, אפילו אם כבר עשה את הנענועים של הלל, הודו וענה השם הושענה, הרי אתה יודע, לומדים את זה, התוספות מביא את זה מפסוקים. ואמרו, אז ראנו עד של ההר, לא, התוספות בסוכה מביא
שבפסוק משמע שאומרים באנה שמושענה ובהודו. עושים הנענועים. אפילו גמר את הנענועים של הלל, כיוון שאנשי ירושלים היו נוהגים לי אלך עם הלולה ואתרו כל היום. אז אפשר עדיין לברך? אפשר עדיין לברך. בפירוש התוס אותו. אז היום הלוכה למייס אפשר לברך גם אחרי הנענועים, בגלל אם אחד היום רוצה להיות כמו אנשי? אם הוא עושה כמו אנשי ירושלים. אבל גם אם הוא לא עושה, כל עוד שהוא עדיין מחזיק, הוא ממילא מקיים פה את האנשי ירושלים. טוב, כן, טוב. אבל מה זה נראה לי? לא, אבל אנשי ירושלים זה היה מנהג או אנשי ירושלים? אנשי ירושלים זה בגלל מנהג או שיש כאלה שלומדים פשט שיש מצווה קיומיס להחזיק את הלולב כל הזמן? זה מצווה קיומיס מן התורה. ככה יש כאלה שפעם רצו ללמוד. מה, אז כמה אומרים מה זה? אז מה זה סתם היה איזה חבירוס? טוב, לא, הוא השני. הבנתי. הוא אומר שהמאזינים צריכים לשמוע את הרב, לא אותי. טוב, אז תשמע. שמעת את השאלה? כן. האם ההידור של נר שלישי ביום, של שלושה נרות ביום שלישי, זה הידור בנר השלישי, לומר שזו פעם שלישית שנעשה הנס, או זה לידור צדדי לזכור הניסים של אתמול ושלשום. שמעת את החקירה. אז בזה אמרנו, אם אדם נטל בלו ברכה, אם אדם הדליק הראשון בלו ברכה, אם יכול לברך, אם נגיד שההידור הוא הידור בנר השלישי של יום שלישי, בנר של יום שלישי להגיד שזה פעם שלישית שנעשה הנס, אם זה הידור בנר השלישי, אז זה כמו נענועים. אז זה כמו נענועים, יוכל לברך. אבל אם זה רק לחזור על אתמול ושלשום, אז זה הידור צדדי. אז מצאנו אז תשובת רבי עקיבא איגר, שבכלל הוא מחפש עצות לברך עם אחד נטל בלי ברכה. הוא אומר כל מיני סניפים, סניף אחד שיש אומרים שעובר לעשייתן זה לא מעכב, אפשר לברך על כל המצוות גם אחרי בדיעבד. ויש אומרים שמברכים על הידור מצווה, ויש אומרים עוד כל מיני סניפים, וכוון ודווקא אם הנר עוד דולק, זה גם כן. למה הוא לא אמר באמת בגלל שזה כמו נענועים? למה לא אמר בגלל כמו נענועים או לפני הידור? אלא רואים שרבי עקיבא איגר הבין שזה חזרה על אתמול ושלשום, לא הידור ביום השלישי, אז זה לא נוגע לנענועים. בנענועים זה הידור בנטילה. זה המשך של הנטילה שלי, שאני נוטל ומרקיד את ארבעת המינים לפני בוראם. גם הנענועים של ההלל הם המשך הנטילה? או שזה רק הנענועים הראשונים? מה, מסתמה כל הנענועים. יכול להיות עוד נפקא מיני. אז זה נפקא מינה אחת. אם הוא הדליק את הנר הראשון ונכבה, יש לו עניין להדליק את הידו? אבל צריך שידליק שלושה. תלוי. אם נגיד שהוא מדליק על אתמול, אז יצא, קפתה אין זקוק, לא? עכשיו את זה? עכשיו ידליק רק שניים. ביום שלישי הדלקתי הנר הראשון, ונכבה. אבל אני יכול, נשארו לי עוד שניים. אז זה טוב. רק לפי האליאור הבא יכול לברך. אם מי מברכים על ידי? שמברכים גם על אולי בכלל כבר אין מצווה להדליק. אולי אם נכבה הנר הראשון כבר אין מצווה להדליק. כי אם זה הידור בנר השלישי להדליק אותו עם שלוש, אז צריך שיהיה דלוק. ברגע שהוא נכבה כבר אין עניין להדליק. חוץ מזה אני אמרתי צריך להדליק אותו עוד פעם. אחרת איך אתה תראה זה שלושה ימים. הדלקת פעם אחת ונכבה. לא ראו על, הנה פרסום של איזה יום השלישי. עכשיו תדליק עוד שניים, מה עשית? לפי רב עקיבא
וייגר, אולי באמת לא צריך לראות את זה. מה? לפי רבקי וייגר, אולי לא צריך לראות את זה. מה זה? כל העניין של פרסומי ניסה זה שאתה מפרסם את הנס. נו, אז פרסמתי אחד מכל. פרסומי ניסה, אתה רואה, חזל אמרו שצריך שיהיה למטה מ-20 אמה, להיות בפתח הבית, ועוד אמרו, עד לפני שתכלה רגל מן השוק, המצווה היא קשורה עם פרסום הנס. אתה מבין? זה איך קירה, מה ההגדרה ב... בעניין של, של המדרין. האם זה אידור בנר המרכזי? בנר החובה. או שזה דיר... לומר זה, כמה, איזה פעם זאת, או שזה להחזיר על אתמול. אז זה לא נוגע ליום, המצווה של החובה התקיימה בשלמותה. רק יש תוספת אידור בדבר אחר. זה לא דין, אני הייתי אומר, כמו הציצין של שלום עקבים במילה, שהם רק מדין זה כליוון והוא. אז זה לא הידור במילה. זה כליוון והוא, אני יודע. זה כליוון והוא, זה כליוון והוא, זה עיפוי למילה. נוי של המילה. המצווה יותר יפה. המצווה. או. ועוד נפקא מינת. נפקא מינה השנייה, המחלוקת של המשנה ברורה ואבי עזרי. אם ביום רביעי יש לו רק 3 נרות. אם ביום רביעי, יום חמישי, יש לו רק 3 נרות. אם יש לו רק 3 נרות, ביום רביעי או ביום חמישי יש לו רק 3. האם ידליק אחד לחובה והשאר הידור, אבל אין לי כל העבר, כל הימים שעברו כנגד הימים היוצאים. אז מה הפשט? אז האם בית הלוי והמשנה ברורה בשם חיי אדם שלא ידליק בכלל ההידור, אין לו, יש לו נר אחד יעשה היום. המשנה בו אומר להדליק, לא להדליק בכלל, כן. להדליק רק נר החובה. כן. וכן הבית הלוי. כן. ואבי עזר צועק שהוא לא מבין, לא מבין, כן אשתו ספר שתם, אם אתה לא יכול לעשות זכר לכל הימים, אז תעשה זכר למה שאתה יכול. הרי כל יום זה נץ בפני עצמו, ששמו שמינית, שמו קצת שמינית של הנר תמיד, וזה דלה כל הלילה. כן? כל יום הוא נס בפני עצמו. אז אם אתה לא יכול להדליק כנגד כל הימים שעברו, תגליד לפחות כנגד הימים קצת שיש לך. זה הוא טוען. אני אמרתי לרבי, הוא לא רצה לשמוע. אמרתי לו, וכי אנחנו חוזרים על מה שהיה אתמול? בשביל מה לחזור על הנס של אתמול ושלשום? אני ביום שלישי צריך להדליק 3. אחד חובה, ושניים נגד הימים שיצאו. אני צריך לחזור על הנסים של אתמול, אתמול הדלקתי. בזמנם, למה עכשיו לחזור עוד פעם חזרות? אמרתי לו להפשט הוא לומר שזו פעם שלישית שנעשה הנס. אני מדליק 3, לא, שידעו כולם, זה פעם שלישית שנעשה הנס, וזה ידור בחובה, בנר החובה, שידעו כולם שהנר החובה הזה זה של פעם שלישית. אז אם ככה, אם יש לך רק 2 נרות ביום רביעי, מה תעשה? תדליק, תגיד 2 נרות, 3, אז אתה אומר שהיום יום שלישי, זה לא נכון, היום יום רביעי, ושלישי עשית כבר אתמול. לכן צודקה בית הלוי,
אבל הרבי חושב שזה לחזור על הנס של אתמול. אז באמת הבאתי ראיה מרבי עקוויגר כמו הרבי. שהרי רבי עקוויגר לא אמר שזה הידור בנר השלישי, אחרת זה פשוט שיוכל לברך, כי עדיין הוא עסוק בהידור, כמו בהידור של הלולב, בנענועים של הלולב. שזה הידור, כל זמן שעוסק בהידור זה נקרא עובר לעשייתן. אז המשנה... דומה לנעינויים. מה? יכול להיות שבשם בגבגר לא דימה את זה לנעינויים. כי נעינויים, בלי נעינויים המצווה היא בדיאבד. לא, אבל זה לא... הוא, אתה מקיים את המצווה רק בדיאבד. אבל כשאחד מדליק נר אחד, הוא לא קיים את המצווה בדיאבד. זה לא דומה לנעינויים. אם לומר שזה דין בשלישי... אז זה מצווה. מצווה חדשה להראות שהיום זה היום השלישי. אבל זה לא גריוסה לא, בנר הראשון. אולי, נינויים, לא. בלי נינויים יש פה גריוסה בנר הראשון. בלולב. אתה לא עשית את המצווה כמו שצריך. גם לנר החובה של יום ראשון, שלישי, או של רביעי, או של חמישי, יש בו שני חלקים. תדליק נר כנגד הנס שהיה ביום הזה, וגם תאמר שהוא... יום שלישי. החלק הזה, גם אם לא עשית את החלק הזה, זה לא מגרע כלום בחלק הראשון. זה לא כמו נעינויים שבלי נעינויים... אולי כן, אולי כן. כי הרי אלה שמדליקים נר לכל אחד ואחד, הם מקיימים מצווה לכתחילה. הרי המשנה ברורה אומר שלא צריך לתת לעוני מן הצדוקה להוסיף עוד נר. מה? המשנה ברורה אומר שעוני, שאין לו כסף לקנות שמן לעוד נר, צדוקה לא צריכים לתת את זה. על ההידור לא צריכים לתת. לא צריכים. אתה מקיים את המצווה לכתחילה. יש לא, עוד מצווה. לא, לא, זה לא מעכב. זה, לא, זה נקרא שעשיתי דיאבד כזך? זה דיאבד? זה דיאבד כשאני מדליק רק נר אחד? זה לא כמו בלי נעינויים שזה דיאבד. אני צריך לחשוב, אבל אין לי ראש. הראש עייף. אני שומע מה שאתה אומר. שמה זה איך ליטול. הנענועים זה איך ליטול. אבא, אתה אומר את זה, לכאורה אתה אומר את זה יותר טוב, לכאורה. זה בגוף המצווה. איך ליטול, זה בגוף המצווה. זה צורה. בכלל, הרי יש צד הרי שנענועים זה דורייס. כתוב שהשיעור של הלולב, למה הלולב זה ארבע טפוחים? בגלל הנענועים. אז רואים שהמצווה נענועים היא דורייס. אתה אומר, זה... לא, אבל מה שאמרת שגם הנעינויים של ההלל אפשר עדיין לברך, פה לכאורה זה ודאי מצווה חדשה. פה זה ודאי גם אם לא עשיתי את זה, זה לא היה גריוס בלולב, זה תוספת לנענע בהלל. לא, אולי... כל העניין של הלולב, להרקיד את ארבעת המינים לפני הקדוש ברוך. להרקיד אותם. התוספות מביא רמז לזה שנאמר אז ירננו עצי היער. הדקל, הערבה, ההדס, הם עצי יער. אז ירננו עצי יער, וכשאדם הוא בשמחה הוא רוקד. אז זה הכוונה שירקדו, שארבעת המינים צריך להרקיד אותם לפני בוראם. שהם אומרים, אתה בוראנו. כל הכוונה בנענועים, זה לומר שאתה הושברה את כל הצמחייה, וגם את הבני אדם. אנחנו כולנו שלך. אתה יודע מה שהסברתי. אדם לא מרגיש שהוא בריא. מרגיש כאילו הוא היה מלפני 1,000 שנה, הוא לא מרגיש בכלל שהוא בריאה. אבל הסברתי, זה בכלל הנשמה. הנשמה באמת נבראה מששת ימי בראשית, שהקדוש ברוך הוא ברא נשמות ושם אותם באוצר. אוצר הנשמות, זה מובא ביבמות דף ממתת.
ושם יש אוצר של נשמות. קוראים לו גוף. אין בן דוד בעד שיכלו נשמות שבגוף. טוב, אז הנשמה היא באמת עתיקה. היא לא הזכנה, אני מתכוון, עברה הרבה שנים, ובפרט שהיא חלק אלוקה ממעל, והקדוש ברוך הוא לא נברא, הוא בורא ולא נברא. לכן אין הרגשה שאני נבראתי. אבל הגוף אל תהיה טיפש. תעשה של מה אתה חושב, אתה נולדת ככה, אתה נולדת. אתה כשנולדת, היית תינוק קטן, הייתי מרים אותך. ואחרי כן גדלת. אז איך גדלת? הגוף הזה צמח. ונהיית בר מצווה, ונהיית בחור וחתן. אז הגוף הוא בריאה. הוא בריאה חדשה. ולכן אדם צריך להכיר שהוא בריאה של הקדוש ברוך. אומר הרמב"ן בפרש בו, שעיקר כוונת המצוות של בתי כנסיות, שיהיה לעם מקום שידעו לבוראם שהוא ברא אותם. אתה יודע את הרמב"ן, לא זוכר את הלשון בדיוק. בריותיך אנחנו, אנו עבדיך ואתה מלכנו. זה עיקר המצווה, אבל מה, אנשים לא מתבוננים, לא חושבים שהם בריות. אתה מבין, עבודת השם בצורה כזאת, שאתה מכיר שאתה בריאה של הקדוש ברוך. וגם, אתה יודע מה שהוספתי, אם אני בריאה שלו, אני שלו. כי האומן קונה בשבח כלי. וחוץ מזה, החומרים של הגוף שלי הם מן הצמחים, מן האוכל, וזה מן האדמה. אז אם הוא בעלים על האדמה, הוא בעלים על התוצרת. זה, אבל זה חשוב מאוד, הדברים האלה. אז בקיצור, מה אני אומר? אז כל העניין, הריקוד, כל העניין של הנענועים, שהצמחים ירקדו לפני הקדוש ברוך הוא, וזה, אתה אומר, זה חלק ממצוות נטילה. אף על פי שאחד נטל ולא נענע, יצא. זה לא הריקוד. זה דיעבד. אז יש דיעבד ויש לך תחילה. אבל פה... איך מצינו לך תחילה ודיעבד בתורה? חז"ל ידעו שיש מצווה... איפה, תגיד, איפה יש תוספות על זה? בקודשי. בקודשי מצינו. מה? בקודשי. ובשאר מקומות אין לנו... שאר מקומות לא מצינו, אבל אולי יש. נדמה לי בתוספות פסחים דף יוד א'. מה זה? על קצירת העומר. מביאים אותו רק... שמה זה קודשי? מביאים אותו, מה זה קצירת העומר? ביום שני. לא מביאים אותו מן העמקים. רק במקומות טובים. ואם מביא בדיעבד זה טוב. אבל תוספות מדבר, איפה מצאנו לכתחילה ובדיעבד. לא זוכר את הגמרא, תוספות. אני זקן, אבל אתם צעירים, איך אתם לא זוכרים? לא לומדת פסחים. למדתי, אבל לא... טוב, הכל פונים, בסוף אמרתי ככה. לכאורה יש לי ראיה, כמו הרב שך ורבי עקוויגר, שהעניין שלה, אני מדליק ביום שלישי ורביעי, אחד לחובה ועוד בשביל הידור, זה לחזור על להזכיר גם הנס שנעשה אתמול ושלשום. יש לי ראיה. ולא רק לומר שזה פעם שלישית שנעשה נס, אלא לחזור על אתמול ושלשום. יחוב בראי. אתה יודע מה ראיה? מבית שמאי. בית שמאי מה אומרים? מוסיף והולך. לא, פוחת והולך. ביום הראשון הוא מדליק שמונה. מה, למה שמונה? אחד כנגד היום,
ושבעה כנגד הימים שיבואו. אז מה רואים לבית שמאי? צריך להזכיר כל הניסים שיבואו. רק לבית הלל ומידי לבית שמאי זה הגדר. גם לבית הלל הגדר הוא להזכיר הימים, רק להזכיר את הימים שעברו. לכאורה זה אותו גדר. יפה מאוד. אבל האמת שזה לא ראייה. תשמע, כי זה פלא בית שמאי. זה תמוה, למה אני ביום ראשון צריך לשים שמונה? למה? בשביל הנס של מחר ומחרתיים. מה הבעלה הזאת? מחר אני אדליק. יש לי להדליק, יהיה לי הנר של מחר, אעשה אותו מחר. למה אני היום צריך להדליק שמונה נרות? אני צריך עכשיו להזכיר הניסים, מה תאמר? כדי להזכיר כללות הניסים. אז אם כן, ביום רביעי, למה? ביום רביעי הוא מדליק יום, נר אחד, יהיה בסדר, יהיה בסדר. ביום ידליק נר אחד, ועוד חמישה, למשל ביום רביעי, ועוד ארבעה. נר אחד לחובה, ועוד ארבעה של הנכנוסים. אם בשביל להזכיר כללות הנס, למה לא להזכיר גם על העבר? ביום רביעי הוא מדליק נר אחד לחובה, ועוד ארבעה לנכנסים. לא, למחרת. לפי בית שמאי. למה הוא צריך, איזה טעם זה להזכיר הנס של מחר? אלא מה? לאיך זה טעם זה? מה תגיד להזכיר כללות הנס, לא רק של יום אחד? אז אם כן, ביום רביעי צריך להדליק שמונה כנגד הארבעה שיבואו וכנגד שעברו. אלא לא צריך להזכיר כללות הנס. אז איזה טעם זה להזכיר הנס של מחר ושל מחרתיים? תגיד עוד פעם. אני הרי לא מובן דברי בית שמאי. מדליק ביום ראשון שמונה, ביום שני שבעה, כנגד הימים הנכנסים. איזה מין דבר זה לעשות זכר לנס שיקרה מחר, שקרה מחר. הרי מחר אני אדליק הנר החובה. אז למה היום, מה ההסבר בזה? מה ההסבר בזה? רק אמרתי, אתה רואה שזה להזכיר את הימים שיבואו. ומדיל בית שמאי זה הגדר גם לבית הלל. רק בית הלל זה ליד היוצאים. אז אמרתי, רגע אחד. אבל אני אומר פשט בבית שמאי. ‫אתם להבין פשט. ‫אני אומר, פשט בבית שמאי הוא, ‫כי באמת, מה הנס הגדול ‫שעשה להם הקדוש ברוך? ‫היו שופכים שמינית של הנר, ‫או שמינית עם הפח, ‫הספיק למלות כל המנורה. ‫במנורה יש שמונה נרות. ‫אתה יודע מה זה נר? ‫נר זה לא האש, נר זה הכלי. ‫ששמים בו הנר, מה שאנחנו קוראים נרות. ‫אבל נר, נר, הכוונה הכלי ‫שמחזיק את השמן, ‫הכוס שמחזיק את השמן. ‫אז הנרות, מה אני אומר? ‫אתה רוצה להסביר את בית שמאי. ‫בית שמאי. מה הקדוש ברוך הוא עשה להם נס? שבשמינית התמלאה המנורה. בשמינית הנפח התמלאה כל המנורה. כל כוס היה חצי לוג, נדמה לי ברמב״ם כתוב. אז, 3.5 לוגין היה במנורה. וכל הפח הזה, לא יודע כמה יבוא, על כל פנים, הוא מילא את המנורה בשמינית הלוג. אז הפח היה כפול שמונה. כפול שמונה, ארבעה לוגין עושה. הכל פונים בו ספרגי כך. מה פשט בבית שמאי? רציתי להגיד פשט. אז איזה נס זה? איזה נס עשה הקדוש ברוך הוא? תשמע. איזה נס עשה הקדוש ברוך הוא
שיום אחד יהיה להם, מצאו פח שיכולים להדליק ממנו לילה אחד. ומה יהיה שאר הימים? ואז בן כה נצטרך להדליק בטומאה. כי טומאה עותרה בציבור. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שעזר להם, הראה להם, שאתם מסרתם נפש על המקדש, אתם תקבלו שתוכלו לעבוד בטהרה. תלכו להדליק בטהרה. אז, נו טוב, אבל אם זה, אבל הנס היה רק של יום אחד. הנס היה של יום אחד. אז על זה, צריך להוסיף. רמז להם הקדוש ברוך הוא ביום הראשון. כבר רמז להם, אל תדאגו. שמונה ימים יהיה לכם הנס. וככה, יום השמיני אתם תוכלו לעשות שמן חדש טהור. הרי הם היו טמאי מתים. וגם הכלים היו טמאי מתים. רק הזיתים היו טהורים. הזיתים היו על העץ, או אפילו אם יקטפו אותם בטומאה, הם לא מקבלים טומאה כי אין הכשר, צריך הכשר. והמוהל שיוצא מן הזיתים, כשאתה כותף אותם, זה לא נחשב שמן שיכשיר. אתה יודע, את הגמרא בפסחים דף ג', מפני מה בוצרים בטהרה ואין מוסקין בטהרה. למה אין מוסקין בטהרה? למה לא צריך טהרה? כי הם לא יקבלו טומאה הזיתים. כי הם בלי הכשר. אז אם כן, את הזיתים יש. רגע אחד, נו. שמעת, הוא הראה להם שיהיה להם שמונה ימים להדליק שמן טהור. יהיה להם שמונה ימים להדליק בשמן טהור. וביום השמיני, ביום התשיעי כבר יהיה להם שמן שלהם, יעשו שמן. לא חסרים היום עכשיו בכסלב. לך לגוש עציון, תראה עצי זית. זה הזמן של הכתיב של עצי זית. המסיקה של עצי זית זה בדצמבר. נו, זה הזמן. אז בכסלב יכלו למצוא זיתים, ויקטפו אותם אפילו בטומאה, והם יישארו טהורים כי הם לא מוכשרים. וישימו אותם בכלי טמא, וישארו טהורים הזיתים. רק צריך לכתוש אותם ולשים השמן בכלי. השמן יקבל טומאה. השמן לא צריך הכשר. משקין לא צריכים הכשר. משקין לא צריכים הכשר. אז השמן יקבל טומאה, לכן צריכים לטהר את האדם ואת הכלים. בני האדם והכלים. וזה לוקח שבעה ימים. כי ביום השלישי יש הזעם ימי חטאת, ביום השביעי עוד פעם הזעם ימי חטאת, ותבילה, בתחילה לפנות הערב, בתבילה, וערב שמש. אז ביום שביעי בלילה, כבר הם טהורים והכלים טהורים. יכולים לעשות שמן טהור קטיף, שמן קטיף טהור. אז הראה להם הקדוש ברוך הוא שיעשה להם נס שמונה ימים. ואת זה הוא הראה לנו ביום הראשון כבר. לכן עושים כנגד הנכנסים. זה לא הידור לנכנסים, לא דואג אני לזכור את הנס של מחר. לזכור שביום הראשון כבר רמז הקדוש ברוך הוא שנעשה נס, שזה יהיה לנו במה להדליק שמונה ימים. ולמה ביום השני מדליקים שבע? כי יהיה עוד שבעה ימים רק, עוד שישה ימים. וביום הראשון ראינו... גם ביום השני, הנס היה, עכשיו תדליקו ועוד שישה ימים. ביום השני, שישי, שלישי, עכשיו תדליקו ועוד חמישה ימים. זה תלוי בפשטים של הביסויסף, איך היה הצורה של הנס? אז אני אומר שני הפירושים האלה. ששמו שמינית בנרות, והנרות התמלאו. או ששמו
כל מילאו כל אוריקו את כל הפח, אבל בער רק שמינית. זה פירוש אחד גם כן בבית יוסף. אז שני הפירושים האלה זה מתאים. זה מצוין, אז זה פירוש בתוספי הראש ראיתי, הפירושים האלה. אז ממילא, אם זה הפשט, זה דין בראשון, גם לבית הלל זה אותו הפשט. למה ביום ראשון, אני עושה נר אחד, ביום שני עוד נר, נר אחד ליום, ונר השני זה גם כן הידור בנר השני, לומר זה פעם שנייה שנעשה נס. ההידורים הם לא מנותקים מהנר החובה. גם לבית הלל, כמו שלבית שמאי, ההידור הוא דין בנר הראשון. נר הראשון ותגיד הרמז. לא רק שנדלק, וגם הרמז שהיה, שיהיה עוד שבעה ימים. יהיה לכם נס. גם לבית הלל זה דין בהדלקה של החובה, שזה פעם שלישית, פעם רביעית, פעם. אז אדרבה, אני נשאר שמסתבר כמו, לא כמו הרב שך ולא כמו. ואין ראייה מבית שמאי לרב שך, זה מה שאמרת פה. אין ראייה. זהו, זה השיעור. עכשיו יש שמה עוד נפקא מינה. יש לך ספר על שבת. היום אתם לומדים חנוכה. אני עוד לא התחלתי. התחילו כבר. זה, השיעור הזה נתפס בדף שינה. בסוף. בסוף. זהו, זה השיעור. רק עוד נפקא מינה, אולי יש שם, כדאי לעבור עליו בספר. מוטי, אתה הכנת את השיעור הזה או עוד לא? מוטי אוהב לומדש, אז הוא נתפס לשיעור הזה. אבל בשיעור הראשון, על קלטה, על קלטה, לא, הוא רוצה שנגמור, אנחנו נגמור. חמש דקות. אתה יכול לכבות. אני אגיד, פה זה בעל פה, אני אגיד. לא, זה סתיים, אני מוסיף דברים אחרים מעניין החנוכה. שמה, יש שמה, עד שתכלה רגל מן השוק. ראית את התוספות. שאלתי על התוספות, אומר שמספק צריך להדליק גם אחרי שקלת רגל מן השוק. כי אולי התירוץ השני חולק על התירוץ הראשון. אבל לא אומרים ספק דרבנן לכולם. אז אל תנגיד ספקת דרבנן לכולם. זה הפריחודוש. מה? פריחודוש. מה הפרי חדש? בגלל פרסום מניסה, זו מצווה מאוד חשובה, לא אומרים איזה ספק דרבנן לכולם. כן. ככה באותיאו הוא מביא. לא. אני יודע את הפריחודוש הזה מהאותיאו. לא, לא. לא, אדוני, לא אמרתי את זה. אז איך אתה מסביר? לא, אני אומר בכלל, הרי זה השאלה בזמן. אם אפשר להדליק בזמן הזה או לא. אחרי שקלטה רגל מן השוק, היום. לפי תירוץ שני... אפשר. אז זו שאלה בזמן של ההדלקה. ועל זה אומרים ספק הדבר על כל הזה זמן. אבל... וגם עם ברכה. מצאת, הבן. זה לא דומה לטייסבק במנוחס. מה? כמו ספירת העומר. זה לא דומה לטייסבק בבן השמושס. אתה פעם אמרת לי ש... לא בן השמושות, אבל תראה. אתה אמרת לי שטייסבק בבן השמושס, דבר לי, הבן השמושס זה לפני. ספירת העומר. אתה אמרת לי שיש הבדל פעם, כשהייתי בחור, אתה אמרת לי שיש הבדל בין הבן השמושס שלפני לבין השמושס של אחר כך. זה אתה אמרת לי, שיש הבדל בין הבן השמושס שלפני לבין... כי בשנבור נראה לי פוסק, אחד שלא נטל לולב אחד שלא נטל לולב, ובא ליטול בבן השמושס. אז בשנבור פוסק שהוא פטור. מה הוא פטור? פטור מליטול, בחול המועד. רשע לולב דרבונות. כן,